חדשות ספורט, יום שני, 28 בנובמבר. היום במחזור ה-11 בליגת העל במשחק הנועל את המחזור, ביתר ירושלים מול בני סכנין, 21:00, שידור ספורט 5. במפגשים שהיו בשנה שעברה בין ביתר ירושלים לבני סכנין, אז בסיבוב הראשון ניצחה ביתר ירושלים בחוץ 3-1 את בני סכנין, ובסיבוב השני ניצחה ביתר ירושלים 1-0 את בני סכנין. במשחקי הפלייאוף העליון סיבוב ראשון ניצחה בני סכנין 2-0 את ביתר ירושלים, ובסיבוב השני של הפלייאוף העליון הפסידה ביתר ירושלים 0-3 לבני סכנין משלוש שער של שלומי אזולאי בדקות ה-11:47 וה-72. המשחק היה ב-1 במאי 2016, אז הפסידה ביתר ירושלים 0-3 לבני סכנין משלוש שער של שלומי אזולאי בדקות ה-11:47-72. היום 21:00 שידור ספורט 5, במשחק שנועל את המחזור ה-11 בליגת העל, ביתר ירושלים מול בני סכנין. כדורגל, אתמול הפסידה הפועל כפר סבא 0-2 להפועל באר שבע. וואקמה החמיץ פנדל דקה 53. סימוביץ' הוחק דקה 64, שחקן הפועל כפר סבא. בדקה 66 מאור בוזגלו העלה את הפועל באר שבע ליתרון 1-0 במשחק החוץ של הפועל באר שבע. בדקה 86 חתם את התוצאות טוני וואקמה, 2-0 להפועל באר שבע, בסיום ניצחון חוץ להפועל כפר באר שבע, 2-0 על הפועל כפר סבא. אתמול בני יהודה התהימה וניצחה 1-0 את מכבי תל אביב משער של אלמוג בוזגלו בדקה ה-80. וזאת סמרת טבלת ליגת העל. בתום המחזור ה-11. במקום הראשון הפועל באר שבע 28 נקודות. במקום השני מכבי תל אביב 20 נקודות. במקום השלישי מכבי חיפה 20 נקודות. כדורגל, ליגה ספרדית. אתמול בליגה הספרדית ריאל סוסיידד וברצלונה נפרדו בתיקו 1-1. מסי השווה לברצלונה. בשבת יהיה הקלאסיקו הגדול בין ברצלונה לריאל מדריד. וזאת צמרת טבלת הליגה הספרדית. במקום הראשון ריאל מדריד 33 נקודות. במקום השני ברצלונה 27 נקודות. במקום השלישי סביליה 27 נקודות. כדורגל, תומר קשטן. תומר קשטן רשמית יאמן את קבוצת עירוני קריית שמונה. כדורסל, היום התמודדו בליגה הישראלית בכדורסל. גלבוע גליל מול בני הרצליה. כמו כן התמודדו היום בליגה הישראלית בכדורסל הפועל חולון מול הפועל אילת. וכמו כן יתמודדו היום בליגה הישראלית בכדורסל שעה 20:30 בערב, שעה 20:30 בערב, שידור ספורט 5 פלוס, שידור ספורט 5 פלוס. מכבי תל אביב מול מכבי קריית גת. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל ניצחה הפועל ירושלים 93-71. אני חוזר על התוצאה, 93-71. ניצחון להפועל ירושלים 93-71 על מכבי חיפה. הפועל ירושלים ניצחה אתמול את מכבי חיפה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.